ממשיכים בחדשות. רנטה קאופמן היא ניצולת שואה קשישה שמתגוררת היום בארצות הברית וביקשה לסיים את חייה כאן בישראל. לפי חוק השבות היא זכאית עלייה, אבל משרד הפנים מסרב לאשר את בקשתה בנימוק שהיא מאמינה בישו. הכתבה של חיים ריבלין. That's how old I was when they put me in hiding. רנטה קאופמן בת 75 נולדה בגרמניה הנאצית לאב יהודי ולאם נוצריה. אביה אלברט קאופמן נרצח במחנה ההשמדה טרזינשטט. רנטה הסתתרה וניצלה. This is the little house in which I was, and they did hide me in there. And I was there for 2 years. It was at my mother's customer. כעת מבקשת רנטה קאופמן לעלות לישראל. על פי חוק השבות היא זכאית לעלות. החוק הישראלי אימץ למעשה את חוקי נירנברג שחוקקו הנאצים נגד היהודים, וכך מי שנחשב יהודי על פי חוקי הגזע הארים נחשב בישראל ליהודי הזכאי לעלייה. כך החוק, אלא שמשרד הפנים סבור אחרת. זה למעלה משנתיים בעצם מתרוצצת ממשרד אחד לאחר על מנת למלא אחר תנאים שמשרד הפנים מציב בפניה, אך הוא מעולם גם לא הציב תנאים קונקרטיים שאם היא תמלא את כולם היא תוכל לקבל עלייה. כל פעם פשוט מציבים בפניה עוד תנאי ועוד תנאי. When I asked them, they always say, well, we can't help you. That's about it. That's the answer from the Shaliach, you know, when I went to the Israeli embassy. They said, we cannot help you. And I called back and they said, I'm so sorry, but we can't help you. משרד הפנים מטיל את האחריות על הסוכנות היהודית. הגברת קאופמן הגישה בקשה לסוכנות היהודית, אולם בקשתה סורבה לאור העובדה שהיא לא הציגה מסמכים רשמיים ומאומתים המעידים על זכאות. הסוכנות היהודית מסרה מנגד קביעת הזכאות לעלייה היא בסמכותו הבלעדית של משרד הפנים. הסוכנות העבירה את בקשתה של הגברת קאופמן למשרד הפנים, והוא דחה את הבקשה. I'm a Holocaust survivor, and Ben-Gurion said that every Holocaust survivor has the right to claim Israel as their homeland, and that's what I want to do. תכתובת פנימית בין משרד הפנים לסוכנות שהגיעה אלינו חושפת את הסיבה האמיתית לסירוב. במאי 2010 כותבת מנהלת תחום אשרות וזרים במשרד הפנים לסוכנות היהודית מכתב בין שורה אחת. היות והגברת עומדת על כך שהיא מאמינה בישו, אנו דוחים את בקשתה לעלייה. אבא שלה היה מספיק יהודי בשביל להירצח על ידי הנאצים, יחד עם זאת הוא לא מספיק יהודי בשביל משרד הפנים פה בישראל. The whole house full of Israeli stuff on my closet up there, at the sofa and the Hanakia. 3 שנים היא נאבקת בבירוקרטיה. בגיל 75 רנטה קאופמן, ניצולת שואה, ממשיכה להיאבק בממשלת ישראל.